חברים, אני מקווה שאתם מוכנים לעוד סרטון של Find the Nobbies. הנה, אם אתם לא רואים אותי. והיום אנחנו נשחק. כן, אמרתי האמת, Find the Nobbies, זה ראיתי שיש לזה מהפכנות. אוקיי חברים, אני צריך לקבל 40 נוביז, אז בואו נקבל נוביז. בואו נראה איזה נוביז אנחנו יכולים לקבל. האמת אני קצת רימיתי ואני ראיתי סרטונים כאלה. כי לפעמים אתם לא יודעים ואתם לא מוצאים וזה קשה לפעמים. אז בוא נתחיל. הילד עם הטלפון קיבלנו בסרטון הקודם. אתם זוכרים? לא, גם את הפישרמן בעצם קיבלנו, אז זה לא צריך. האם אותו קיבלנו? כן, קיבלנו אותו. בוא נראה האם יש לי פה סודות או משהו. נראה לי פה קיבלנו. תנסי לעשות משימה. די, אמא, די.